בתוך מה, לא יודע. אתה מתכוון? כן. זה סרט? כן. מה זה הרעש הזה? אין לי מושג מה זה הרעש הזה. צורבק? איך זה יכול להיות צורבק? תגידי, מה נסגר איתך? אבל זה יכול להיות צורבק. לא הבנתי. והוא גם נגמר. לא מודדתי מאחוריך. אה, לא, אז מי עמד מאחוריך? עמדתי לידך. כן. מה עוד עושים? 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 מה עוד עושה? מה עוד עושה? נפסיק את זה עוד עשר, תשע, חודש, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת.